Sou bad. Puta, se bem colocar. Chu Lúcio! Vamos dar outra! Vamos lá, mata Lúcio! Vamos lá, mata Lúcio! Quem vai lá matar o Widowmaker? Lama lo bago. Wow, lama talo saliot Widowmaker. Al di zakana. Tom. Lama talo Widowmaker. Lo bang. Abra ta hi pa bimu Widowmaker. Lo ani lo. Ken ken. Watching your back. Wow, ma main shilkha. לא זוכר. אוהב, רוצה אולט? כן. כך. לא! מטתי. Go up, you can do it. קדימו, אוהב, ייי, go up, go up. אוהב, איזה לוזר, איך מטתי? תרגמו אותם. אוהב, למה אתה לא ווידאומייקר? שתוק! למה אתה לא ווידאומייקר? Don't get at me. תשיגו את הפאקינג אובג'קטים, כולם מתים כי הם מתים כי הם גרועים כי הם חר. אה, דרקון! אוהב, הדרקון הרג אותי, תהרוג את הדרקון. אוהב, תהרוג את הדרקון! עכשיו אתה נזכר להרוג את הסומברה, אוהב, עכשיו. כל כבוד. כן, יואב. אה, אוהב ג'ס דייד. הנה, כתוב בצ'אט, אוהב ריבק דייד. פאק! יו פאקינג! אתה רואה, אמרתי לך. פאק! כזה חמוד! סטופד טים! פאק! סטופד טים! וזה לא היה קורה, אם הייתי לוחת קיו בספון, יענה איזה סאונדרינר, אבל לא, לא היה, אני אגיד לך לוחת קיו בספון, עכשיו כולכם מתים, מתים, כמו כמו טיפשים. חמוד אתה! כזה חמוד! קדימו, אבל אני מאמין בך, אתה יכול לעשות את זה. אוהב? שקט. אוהב. או, תראו פרם נברקישים שבוג'לה זו הפתעה, כאילו, וואה, כן. וואו, למה אתה מת? למה ירתם את הקנג'י? הוא היה ישן, הוא היה ישן, והייתי אמור להרגוג אותו, אבל הירתם אותו, נכון, נכון, נכון? וואו, למה אתה מת? פרה, תרדי לו אובג'קטיב, פרה, תרדי לו אובג'קטיב. וואו. או מתתם, כן, כן, מתתם, כן, אתם מתתם, אתם לא יודעים, ואפילו עומדת על אובג'קטיב, כי אלופה אלוהים. אבל למה מתת? למה מתת, אוהב? וואו, למה מתת, איפה הוא? היי, יואב, חמוד. אוהב, אני חושב שאני... אוהב? למה אתה לא פה? אני חושב שאני הבנתי למה הפסדנו במשחק הקודם. למה? כי מתת.
אם לא היית מת, היינו מנצחים את זה. אוקיי, כן, זים, כן, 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 אוקיי, לא, לא, אוקיי. אוקיי, כי יש המשפחה שלא עושה כלום, פשוט הולכים ומתים. כי הם לא עושים... הנה, אני ראיתי את ההנזו הזה, כי אתם לא יכולתם להרחוק אותם, אתם גרועים, זיו. אוהב, מי נתן לך חיים? אני לא חי. אוהב, אתה רוצה שאני ארדים אותך? כך, תרדם. תרדם, תרדם אוהב. תרדם, תרדם! אוהב, אתה לא נרדם. אני מנסה לעשות בופינג לאנשים, אני מנסה לעשות בופינג לאנשים, תצאי. You will get in link if you will stop move, like an asshole. What the fuck, Vara? Wow, למה לא נתת לי חיים? Wow, Vrez! Wow, Vrez! Wow, Vrez! Wow. Wow, למה לא עשית לי רז? אני הורג אנשים, זה מנוסה דבר.